יוצא להרפתקה עם אוריאס, והיום זה מדריך לדלת סודית שנפתחת בחץ. אתם בטח חושבים שאני מדבר על הדלת הזאת שיורים חץ. מה? שיורים חץ כאן ואז זה פותח את זה. לא. זו דלת אחרת שיורים חץ כאן וזה נפתח. רואים? אתם בטח שואלים, וואי, איך עשית את זה? אז התשובה תתגלה לכם בעוד 3, 2, 1. אוקיי, אז זה בעצם הרדסטון. הבלוק שירינו עליו חץ, אם יורים חץ בבלוק כאן, בבלוק הזה, יש כאן pressure plate, שאתם יודעים, עוברת כאן מתחת למדרגות, עוברת כאן, מכבה את הפיסטונים, אבל זה לא עובד מתחת לאמצע של הבלוק. חייב להיות לפחות בקו האמצע. מה הקטע? הנה רואים, חץ נתקע כאן, והדלת פתוחה. אני מנסה לעשות סרטון די קצר כדי שאני אוכל להעלות אותו במהירות ליוטיוב. אז אני אחזור עליכם אם אמצא דרך אחרת להפעיל את זה מכאן. אני נורא עצוב בשבילכם, אין עוד דרך סודית יותר מאשר לראות חץ בבלוק הזה. שמתי לב גם לתופעה במדרגות שהרבה פעמים יש מכאן אור. קצת מוזר. אולי בעתיד כשהגרסאות קצת ישתפרו יותר, יהיה אפשר לעשות משהו אחר, נגיד לראות לשם סנובול, אבל בינתיים זה לא עובד עם סנובול, רואים? אז זה היה כל היום. אז אני הולך מכאן, ולהתראות לכם, ניפגש בפרק הבא, ויאללה ביי.